שלום וערב טוב לכם, האצטדיון בפתח תקווה, איזה כיף, שבת שנייה ברציפות של כדורגל ישראלי, כך אחרי הג'חנו, נחמין, הים, עכשיו כדורגל לסוף היום, למעשה מעתה ועד חודש מאי, זה מה שממתין לנו, וחודשיים של הפוגה זה בהחלט די ביותר, אז כן, חם ומיוזה, אבל שמח בלב. הפועל תל אביב מול רעננה, אורן גני במרכז ההגנה של הפועל תל אביב, הנה מאור בוזגלו, עם הניסיון הראשון, גבוה מעל השער, מאור בוזגלו. לוואי והפועל תל אביב מקבל קצת מעומר דמרי שהיינו רגילים, שהיה תקופה ארוכה חלוץ הטוב בישראל ללא תחרות. בינתיים זוהי רעננה, וזהו קייס גאנם ששולח את הכדור החוצה. הנה כדור לבוזגלו שעושה את זה, לא, מהלך יפה של הפועל תל אביב. מאור בוזגלו מוסיף להיות הדומיננטי בשחקני הפועל תל אביב. מרי מפעיל לחץ, והנה אלטמן לוקח את הכדור ושולח אותו גבוה, פספוס גדול. אבל הנה, תוצאה של לחץ של עומר דמרי. איזה טעות של צור, לא מתאים לו. אני חושב שגם לא הסתכל, נימני עשה טעות שהוא מסר את הכדור, כדור אחרון, זה היה מאוד מאוד מסוכן. כל שחקני רעננה בתוך הרחבה, ללא יוצא מן הכלל, מתגוננים, וזה לא עוזר להם למנוע מהפועל תל אביב כמעט לעלות ליתרון הביתה הזו של דני קרופר אל הידיים של אסף צור. למה לשים כבר הרבה שחקנים ברחבה אם לא מצליחים לעצור ניסיון כזה? זה לא היה כורך לידיים, היה כדור שהלך לפינה, הוא קפץ לכדור הזה, הוא הגיב נכון. רעננה מנסה, אך מאבדת לפרסמן שעכשיו מוציא את בואטן קדימה. זו ההזדמנות של הפועל תל אביב לייצר כאן מתפרצת מעניינת. אלטמן פנוי בשמאל, זה הולך לבוזגלו בימין. זיקרי במרכז, בוזגלו לא מצליח, כן מצליח, הנה בואטן. גם אצל אסף צור, 5 דקות במחצית השנייה, מצב שני. מצבים, שני מצבים טובים להפועל תל אביב, עם פתיחת המחצית השנייה ב5 דקות. בכלל, חלק משרעננה לא קיים. ועכשיו, הנה! 1-0 הפועל רעננה! איזה טעות. קייס גאנם! איזה טעות של ג'רפי. פעם ראשונה במשחק שהכדור באזור בכלל של ג'רפי, והפועל רעננה מענישה. 1-0 הפועל רעננה. פעם ראשונה שהם מגיעים במחצית השנייה בכלל לתוך ה-16. ההתקפה שלנו, גם במחצית הראשונה, לא מתאים לו לשער. אבל ג'רפי עשה פה טעות פטלית. אתם עושים כדור ארוך, אין נבדל. רועי לוי עכשיו עם ההזדמנות, יכול להכפיל את התוצאה, לוי! ג'רפי מציל כאן 2-0, רועי לוי עם הרבה קור רוח ברחבה, עושה את זה יפה. ושיבוץ הבתים שלמה. רגע, הנה ההזדמנות, זה צריך להיות השוויון, וזיקרי עושה את זה. יופי של שער. הפועל תל אביב משווה, ובצדק, ל1-1. פירסמן עם הרוחב, וזיקרי הפעם לא יכול להחמיץ. עושה כאן צדק, 1-1. כן, אני חושב ש1-1 תוצאה שמשקפת את ה... את המשחק, לא הייתה פה קבוצה אחת טובה יותר, נראה אותה. חלוקת נקודות פה במשחק הזה צודקת, שיש עוד 5 דקות, ולא תוספת זמן. שוקר יגביע. שישה שחקנים ממתינים להגבהה שלו, לוי, הנה! עידו לוי! 2-1 רעננה! ועידו לוי נפגע תוך כדי כיבוש השער. 2-1, הפועל רעננה בדקה ה-89, עידו לוי נוגח ונפצע. דיברנו על משחק הראש של עידו לוי. בהחלט. הזכרתי את זה היום, תראה איך הוא עולה גבוה. אף אחד לא שומר. הוא קופץ מעל כולם ב-20-30 סנטימטר. דווקא שהיה נראה שהפועל תל אביב, אם תהיה מי שתנצח פה, דווקא רעננה מבקיע את השער השני. מרצה מנייח עם נגיחה נהדרת של עידו לוי, שמתרומם גבוה, הרבה הרבה גבוה יותר משחקני הפועל תל אביב. סיום המשחק, תפילת האש של ניסו אביטן בהפועל תל אביב מסתיימת בהפסד 2-1, מנצחת הפועל רעננה בניגוד למה שראינו כאן על הדשא.